היי, סליחה, זה לא טוב לי הדברים האלה. נפצח בהתנצלות. תודה, לא, אין צורך, חמוד. האומן שאמור להגיע קצת מתעכב, אז לכן אני קפצתי על הפינה הזאת. חשוב לי להציג את עצמי, שמי מגי ריין. אתם בעיקרון הייתם אמורים לפגוש אותי ככה בחוץ לאחר האירועים פה, וככה מסתובבת עם שאלונים, מטרידה אתכם וזה, אז בגלל העיכוב אמרתי אני ככה אגח לקדמת הבמה. עכשיו בטח הגלגלים שלכם במוח עכשיו רצים ככה, וזה, סימן שאלה גדל ממדים ככה עומד ושואל מי היא אותה המאגי הזאת? אז הנה פתרון התעלומה. אני בהכשרתי אני עושה אבחונים אישיותיים על פי שאלונים מיוחדים שאני יצרתי, ובעזרת מתת אל שקיבלתי, והיא תקשור עם עופות. עכשיו, לכל הציניסטים שביניכם שכבר מתחילים לעקם גבה ולזלזל, אני רוצה רק לומר אמת וסלע. לא על הזלזול, על העופות, אמת וסלע. עכשיו באמת יכולתי להביא לכאן באמת רשימה ארוכה לעייפה של אנשים שאני פשוט שיניתי להם את החיים, חד משמעית, שיניתי את החיים, באמת מדובר גם בגדולי אומה. ויכולתי כך לקרוא פה רבבי מכתבי תודה נרגשים שלא היו משאירים כאן עין אחת עצלה, אבל שאולי במקום כל זה פשוט נעשה כאן אבחון בשידור חי. מה אתם אומרים? אולי יש איזה מתנדב שמעוניין... אתה רוצה חמוד? בוא חמוד, בוא מחאו לו. אתה מעוניין בבמה? לא, זה בסדר פה. בסדר, מה שלך? אופיר. יופי, אז בואו נתחיל מההתחלה, בסדר? ניגש ישר לשאלון, בסדר? נתחיל בשאלון השני. שם אמרנו אופיר. אופיר, כן. אופיר. שם מחייב. לחלוטין. יופי. במה עושה? חייל. חייל. עוף מועדף. בז. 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 לא חשדתי אחרת. לא. יושב עליך בול. מתי התנשקת בפעם האחרונה? זו שאלה מאוד חשובה, גם אם זה מביך, אני מבקשת שתענה. 5 חודשים. לפני 5 חודשים. 5 חודשים. זה מסביר לי דברים. אתה עושה ספורט? לא. לא. מדוע? עצלן. עצלן. יפה מאוד. עכשיו אני אשאל אותך שאלות, אני מבקשת שתעני עכשיו אינטואיטיבית לגמרי, בסדר? מחשבה עמוקה לפני, בסדר? איזה צבע מכעיס אותך? צהוב. צהוב. גם אותי, הוא מעורר בי חמאה. צהוב. יצא לך פעם לעלות גרה? פעם ביום? פעם ביום, אתה בכושר. איפה אתה רואה את עצמך בעוד 3 ימים? בבית. בבית. טבעי. הקציפה של הקרמבו או הביסקוויט? קציפה. קציפה. מים מוגזים או גבינת חלומי? חלומי זה הדבר. על איזה מפרק היית מוותר? אני מצטערת. על איזה מפרק היית מוותר, חמוד? שאלה טובה. כן. קרסול. קרסול. כן. נכון, מיותר. יש לך רגישות לפחמן? מדי פעם. מדי פעם. זה משתנה אצל אנשים. מה היית לוקח לאי בודד? שים לב, מבחן אמריקאי. א', כלי תפירה. ב', ירחון לעיצוב הבית. ג', קוטי שור. ד', 200 יורו. 200 יורו. 200 יורו. גם אני בחרתי בתשובה הזו. שאלה אחרונה, אם היית יודע שהעולם עומד להיחרב בעוד 5 דקות, היית מוכן למות איתי כאן על הבמה? מיד. לגמרי, יפה, מקסים, מחאו לו. אני ענית
דיברת נכון על כל השאלות. ואני כבר... מה? אני לא יכולה לפרט כרגע. אבל אני יכול לתת לך דיאגנוזה ראשונית. ככה, אם אתה רוצה משהו יותר מעמיק, צריך להמשיך להיפגש באופן קבוע. אני אשמח. גם אני. אבל ככה דיאגנוזה ראשונית, עולה מתוך השאלון שאתה קודם כל בעל אישיות, וחסר לך ברזל בדם. אתה מתחבר לזה? 100%. 100%. זה חמוד. אוקיי, אז בואו נעבור לחלק המרכזי, שזה החלק של התקשור. בסדר? עכשיו, אני רוצה, בבקשה, שיתוף פעולה גם מכם, בגלל שאני לא... הופה, ברח לי העט. בגלל שאני לא נמצאת בסביבה הטבעית שלי, בעיקרון הקליניקה שלי נמצאת בצפרי, אז אנחנו צריכים קצת תמיכה מכם הקהל כדי ליצור פה אווירה מאפשרת. אז אני מבקשת במהלך התקשור, שכל אחד יגיד בקול רם או ימלמל, זה לא רלוונטי, שמות של בעלי כנף. כל בעל כנף שהוא, בסדר? וזה ככה אנחנו נזמן את העופות. ואז הם יוכלו להעביר לנו מסרים לגבי אופיר, בסדר? שממך מה אני מבקשת? לעצום עיניים ולחשוב, להתמקד בנושא בחיים שלך שהיית מעוניין לשפץ. עכשיו, כל נושא רלוונטי. אם אתה שואל אותי, אני הייתי ממליצה לך להתמקד בחיים מאתגרים בעידן המודרני. בחייך, לא באופן... לא בברזל בלב? לא, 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 לא. ולעצום עיניים ולחשוב על זה, אוקיי? ואנחנו כבר מתחילים. אתם יכולים כבר להתחיל להגיד שמות של בעלי כנף. יופי, יופי, תעצום עיניים, אתה לא איתי אופיר, תתרכז בנושא. יופי, עוד יותר. להרים את הקצב. אוקיי, אני מתחילה לשמוע משהו. יותר עופות דורסים, בבקשה. פרס. רגע, עוד קצת. אוקיי, לעצור. וואו, זה תהליך שסוחט אותי כל פעם. תודה קודם כל, תודה על ההתגייסות. שמע, אופיר, המסר היה קצת קטוע, אבל אני חייבת רק להבין משהו. האם היה לך אי פעם רומן כלשהו קצר באזור האיים הקנריים עם בחורה או בחור בשם ג'קי? האמת היא שכן. היה לך, היה לי. זה מסביר לי הרבה דברים, אבל אני לא הצלחתי לקבל ממש מסר, העופות לא הגיעו, לפעמים לא באים, אבל אל תדאג, יש לי פלן בי. אני אומרת, אם החיים לא מדברים, בוא נפנה למתים. אז בוא נראה. נראה מלב. אתה שומר נגיעה? מבקש קצת תחוז במתים. אנחנו נתחיל את התהליך שוב. אולי תחליף נושא. אולי זה גם תקע אותנו, הנושא שבחרת בחיים. יופי. אנחנו מתחילים. אין צורך להגיד שמות. כי אנחנו כבר עופות כאן. כל עופות האוויר, הים והיבשה, שאו כנף ומסרו את מסר חייו של... אוקיי, לעצור, תעזור, זה לא עובד. אין מה לעשות, אני מצטערת, לפעמים זה לא עובד. אבל כמו שעלה מהשאלון, יש אישיות קצת בזה, תאכל הרבה בשר ודלג על עוף. איזה חמוד הוא היה, מחול לו. מה שעה? 11:10. אני חייבת לעוף, לא שמתי לב השעה. מישהו רוצה להיפגש איתי, אין בעיה, אפשר ליצור קשר, יש המון דרכים, בסדר? להתראות לכם.